כמה כזאת נשארו? כמעט 30 בערך. מה, משעמם לך? משעמם? מה יותר מרתק מלצפות בבית מטיבה של קיר? תסתכלי על האיש הזה שעומד שם. מה הוא כבר עושה היום? תורה בבוקר, שותה כוס קפה, קורא עיתון וחושב שבאמת לא בסדר כל מה שקורה. ופתאום, לנגד עיניו, הכרוז הזה. ו? רוב האנשים לא כמוני וכמוך. צריך להניע אותם. זה מתחיל באיש אחד שעומד על מרפסת, הוא מספר לעוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ובלי ששמת לב אנחנו מתפשטים בכל הארץ. בגלל זה הבריטים כל כך חוששים מהכרוזים. יש להם כבוד למילה הכתובה. מבינים את הכוח שלה. הכל בסדר אצלך? כן? למה? אתה נחמד. אני... מה? ספרו לי עלייך. על מה שעברת. שמעת שאני לא צברית, שהיה לי קשה בחיים, אז פתאום אני לגיטימית בעיניך? כן. מה הבעיה עם זה? שאתה מבטל את כל השאר. אני גר 100 מטר משכונה של צברים. בואי לבקר, זה יראה לך כמו שני עולמות שונים. אצלם הכל נקי, מטופח, עצים, שיחים, תאורה בלילה. אצלנו חושך, לכלוך והזנחה. אני מבטל כי ביטלו אותי קודם. אני הרווחתי ביושר את הזכות לבטל. אם כולנו נבטל, אנחנו לא נגיע לשם. אלינור. חוץ מזה את הרחמים שלך עליי. אלינור, בריטים! פלמח, עונה חדשה. עכשיו ב-SVOD Kids, ספריית טיניק. רוצים לראות עוד קטעים מפלמח? תעשו סאב ותלחצו על הפעמון.